אנשים לא צריכים דיאטה. אנשים חושבים שאם יכתבו להם תפריט, ייתנו להם ליווי בוואטסאפ יד ביד, תשלח לי כל מה שאתה אוכל. איזה פאקינג בולשיט. כאילו, שאתה צריך לשלוח כל מה שאתה אוכל לבן אדם. א', זה פיקטיבי לחלוטין. כי כאילו, אתה צריך עכשיו להתחיל לחשוב, מה אני שולח לו, מה זה, אז פתאום זה משנה גם את ההתנהגות שלך. ומה קורה ברגע שנגמר התהליך? אין לי למי לשלוח את האוכל שלי, מה אני עושה? הכל נשבר, הכל הולך. לא רק שלא צריך רק דיאטה, גם אם אני פותרת את החלק ההתנהגותי, נגיד, היום נשמע אנשי מקצוע אומרים, תביני שכשאת עצובה אז את הולכת לשוקולד. מה זה עוזר לי? אני יודעת שאני עצובה ואני הולכת לשוקולד. מה זה עוזר לי? איפה הפתרון? אז אני עכשיו עצובה, אני מבינה שאני לא צריכה שוקולד, אני צריכה חיבוק. מה עכשיו? אני עדיין רוצה את השוקולד, עדיין בא לי את המתוק, עדיין בא לי את השמן, מה לעשות? צריך את כל הדבר, צריך שנייה להבין מה האמונות, מה הדפוסים שנוצרו, איך המוח שלי, הגוף שלי עובד, מה המערכת עושה. ברגע שאני מבינה מה המערכת עושה, מה המשוואות והדפוסים והאמונות, מה החלק התזונתי החשוב, אבל מה זה משנה אם אני יודעת את הדברים ולא מצליחה ליישם אותם. כשאתה אומר אני הולך לקבל תפריט, לך ל-ChatGPT, הוא יבדל לך תפריט. מה זה רלוונטי אם אתה לא עובד על מי אתה מול הדבר הזה, על למה בכלל אתה ניגש לאוכל. כשאתה הולך נגד המערכת זה נועד לכישלון מראש, זה להיכנס ללופ הדיאטות, והם אומרים לעצמם, אני כל החיים הולך להיות במלחמה. כי זה מה שהפיזיולוגיה עושה. היא אומרת לך, תעלה ותרד ותעלה ותרד ותעלה ותרד. אתה רוצה להיכנס למרוץ הזה, לרוץ על הגלגל כמו עכבר, לך תעשה דיאטה.